מחר, בעזרת השם, ערב ראש חודש סיוון. זה מתחיל מהיום בערב, לאחר צאת הכוכבים, וזה נמשך עד למחר בלילה, בשעת שקיעת החמה. מה מיוחד בערב ראש חודש סיוון מכל ערב ראש חודש אחר? אז דעו לכם, כל ערב ראש חודש הוא יום המסוגל במיוחד לתפילות ולבקשות. בערב ראש חודש סיוון, כותב השל"ה הקדוש, מחבר ספר שני לוחות הברית, את היסוד העצום והמדהים דלהלן. זהו יום המיוחד לכנס את בני המשפחה ולהתפלל בפרט על חינוך הילדים. ישנה תפילה מיוחדת שנקראת תפילת השל"ה, והיא מצורפת לכן על ידי אלדד דודי המדהים שלנו לסרטון של היום. אבל שימו לב טוב. כותב השל"ה הקדוש, שהיום הזה כל כך מיוחד עד כדי כך שאבא ואמא שיכולים אפילו יטענו בו מבוקר עד ערב. מעלות השחר ועד צאת הכוכבים, להקדיש יום שבו אנחנו מקריבים מחלבנו ודמנו למען חינוך הילדים שלנו. כי בחינוך הילדים, בשונה מכל דבר אחר בחיים, מעבר להשתדלות, מעבר לדוגמה האישית, מעבר לחום ולאהבה שצריכים להעניק להם, יש צורך במאה אחוזים של תפילה. כי אתה יכול לעשות הכל בכדי שהבן שלך יצא מושלם, ולפתע פתאום חבר כלשהו שיתחבר ויעיר את עיניו בשטויות של הדור, או מורה שיחטוף עליו חריזה שאינה נכונה, מישהו שישפיל אותו ויהרוס לו את החיים, וכבר איבדת את הילד. זהו יום מיוחד. מהיום כבר ניתן לקבל את התענית של מחר, ומהיום להכין את יום המחר כולו לתפילה, לזעקה, לדמעות בפני אבינו שבשמיים, שזכה אותנו לראות את כל הבנים שלנו הולכים בדרך השם, הולכים בדרך הישר, מרווים אותנו בנחת יהודית אמיתית, ומעניקים לנו ולכל עם ישראל את הזכות לראות את הדור הבא של עם ישראל גדל, פורח, ומעניק נחת לאבינו שבשמיים ולהורים שנמצאים כאן בארץ. ברכת הצלחה רבה לכולנו, וברוכים תהיו.